שלום, אתם כאן איתנו בשרשרת חוכמת הדרך בערוץ הפודקאסטים הקהילתי 555. אני יעל גואר טולדנו ואני הומאופתית קלאסית. אני עובדת במיוחד עם ילדים, ואני ממש ממש שמחה להזמין היום את נטלי דיץ'. נטלי היא פסיכולוגית מומחית ומטפלת רגשית אינטגרטיבית, שעוזרת לאנשים שמגיעים אליה בעצם לצמוח מתוך משברים של החיים. נטלי, זכיתי שהיא גם חברה מאוד טובה שלי. בשבילי היא אשת רפואה עם סל מלא מלא בכלים. היא אישה מאוד מאוד רגישה ומאוד עוצמתית, ואני ממש ממש שמחה שאת כאן, נטלי. זהו, ואני אשמח שנקפוץ יחד למים, ותתחילי בלהציג את עצמך ולספר לנו, לשתף, איך הגעת למה שאת עושה היום. בשמחה. תודה רבה, איזו הצגה יפה. אז קודם כל אני מאוד שמחה להיות כאן ותודה שהזמנת אותי. אז באמת אני פסיכולוגית חינוכית מומחית בהכשרה שלי, ובדרך אספתי כל כך הרבה כלים שאני ארזתי הכל לכותרת של מטפלת רגשית אינטגרטיבית. ומה שאני היום עושה בקליניקה בעיקר ובסדנאות שאני מעבירה, זה עוזרת לאנשים בכל מיני צמתים מורכבים של החיים, בתהליכי שינוי, באתגרים שהם חווים, במשברים, בעצם להפוך את הכאב הגדול הזה למנוע צמיחה מאוד מאוד חזק. אני בדרך שלי, לא סתם אנחנו בשרשרת של חוכמת הדרך, כי אני באמת מאוד מאמינה בחוכמת הדרך, וזו הייתה הדרך שלי. בעצם ב5 שנים האחרונות חוויתי רצף של משברים, שיצרו אצלי איזשהו עוגן פנימי מאוד מאוד חזק, ומה שלא היה לי אף פעם כילדה מאוד רגישה, ומאוד פגיעה עם מערכת עצבים מאוד ככה שמטולטלת בקלות. הופתעתי לגלות שדווקא המשברים שחוויתי בשנים האחרונות הם אלה שהגדילו והגבירו את החוסן הנפשי שלי, וכל הכלים שרכשתי במהלך השנים האחרונות בעקבות המשברים האישיים שלי, בעצם עזרו לי ליצור איזושהי מערכת באמת מקיפה ואינטגרטיבית, שכוללת לא רק את הנפש שאותה אני מכירה ועובדת איתה כל החיים, בעצם פסיכולוגית כבר 20 שנה, אלא גם משלבת את הגוף ואת הנשמה, שזה עוד שני ממדים מאוד מאוד חשובים בעיניי, שלמדתי על בשרי וגם מתוך העבודה עם המטופלים, שתורמים המון להתאוששות ולעיבוד ולצמיחה מתוך המשבר. נכון, אני יכולה להגיד שאני מכירה את זה גם מהמקום האישי, ושתינו הכרנו בחיים, ששתינו היינו במשברים, כל אחת במשברים שלה. אני מרגישה שעצם ההיכרות איתך עזרה לי מאוד למצוא את הכוחות הפנימיים כדי לצמוח משם, ויש לך כל כך הרבה כלים לתת. את גם אימא, וגם שמה, ולילדים שלך אני מרגישה שאת נותנת כל כך הרבה. אני אשמח שככה תשתפי קצת מהמקום האישי יותר את הדברים שאת עברת, ואיך את קודם כל בחיים שלך מיישמת את הדברים האלה. אוקיי, אז זה דוגמה. נכון, אני אימא לשני כן. ילדים מהממים, בני 12 ו10, ולהיות אימא זה כוח על בפני עצמו, כמו שאת יודעת, שגם שם חווים הרבה אתגרים שצריך ללמוד לנהל אותם. אז קצת על עצמי, באמת התחלתי לשתף שהייתי ילדה מאוד רגישה, מה שגם הוביל אותי להתעניין בעולם הנפש. בתור ילדה חוויתי הרבה חרדות ופחדים, ובמקביל גם תמיד רקדתי ועשיתי עבודה עם הגוף, ואני זוכרת את הריקוד כמקום מפלט עבורי מכל הקשיים שהייתי חווה ביום יום,
ואיזה תחושה יש אחרי שחווים תנועה בגוף ופורקן של מתחים דרך הגוף. הריקוד והתנועה ממש ככה היו עוגן עבורי כל החיים. ובאמת כשגדלתי אז הבנתי בעקבות התנדבות שלי במרחב מרפא עם שורדי הנובה אחרי השביעי לאוקטובר, הבנתי כמה הגוף הוא כלי חשוב בהתמודדות עם משבר, וכמה אפשר להשתמש בו באמת בשביל גם לפרוק מתחים רגשיים וגם לווסת את מערכת העצבים. ו... ודווקא בזמן משבר, פחות דיבורים ויותר גוף ותנועה וקרקוע ונשימה, זה דברים שהם בתור עזרה ראשונה לפחות